שלום לכם. אנחנו עכשיו לפני פרשת זכור, פורים, כל פורים זה מלחמה בעמלק. איך מתבצעת המלחמה בעמלק? איך התבצעה המלחמה הראשונה? כתוב שמשה רבנו פונה ליהושע ואומר לו, בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק. מצד שני, משה רבנו ניצב בראש הגבעה ומתפלל לקדוש ברוך הוא. אז מה זה בחר לנו אנשים? אומר רש"י, קורא לפניכם, גיבורים ויראכת, שתהיה זכותן מסייעתן. זאת אומרת, שבשביל להילחם בעמלק, צריך גם תפילה, גם יראכת, אבל צריך גבורה. בלי גבורה, גבורת הנפש וגבורת הגוף, זה לא הולך. ומשה רבנו, הוא מנחה את יהושע להשתמש בשני הדברים האלה, גם בגבורה וגם ביראת חטא. כולנו זוכרים שזה בדיוק היה הסיפור של פורים, כן? גם צומו עליי, אבל גם אסתר לובשת גבורה, כן? ומתגברת על החששות שלה, ובאה לאחשוורוש, ואומרת לו, יבוא המלך והמן היום אל המשתה. זה לא פשוט, לבוא בעמדה של מלכה, ללבוש מלכות, עד עכשיו היא הייתה כמו עם ישראל כולו, בעמדת סמרטוט. פתאום היא נזכרת במי היא, במאיפה היא באה, היא מבית שאול, מבית מלוכה, היא באה מעם ישראל, פתאום יש לה כוח, פתאום יש לה עוצמה, ואז כל כבר קורה מאליו. עם ישראל לומד, ועם ישראל גם כן. נקהלו היהודים, ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם. נלחמים בשונאים, זה גבורה ויראת חטא. אתם, שאתם נמצאים היום בצבא, בדיוק על התקן הזה, על התקן המשלב את שני הדברים. זה הכוח שמחלה את עמלק. זה שאויב אותנו בעצם, לא יכול לסבול את נוכחותנו בעולם. אנחנו לא יודעים אולי להצפיע מי זה עמלק, אבל את רוחו של עמלק אנחנו מרגישים טוב מאוד. לצערנו, גם בדור הקודם בגרמניה וגם היום באיראן. והמלחמה בעמלק זה אתם. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם ויסייע לכם, כמו שסייע ליהושע בן נון, כמו שסייע למרדכי ואסתר. אמן ואמן.